חכה שנייה, חכה שנייה. מהחיים בסרט. דבר אליי. אהלן, אני ג'ו כהן, בוגר מסלול BSP במכללת BPM, גר פה בתל אביב, והיום מתעסק במוזיקה, רק במוזיקה. אני בעיקרון התחלתי את המסלול שלי במוזיקה מגיל מאוד צעיר יחסית. מגיל 12 התחלתי לנגן על גיטרה. התפתחתי, הלכתי ללמוד בבית ספר, תיכון לאומנויות. אחרי הצבא הגעתי באמת למצב שאני רציתי ללמוד ולפתח את זה ולקחת את זה ככה באמת למקום של מקצוע. היום מה שאני עושה בעצם, אני מפיק, יש לי את הפרויקט שלי, את ג'ו כהן. זה הפרויקט שאני 24/7 עליו מן הסתם. בין היתר דברים שאני עושה, אני מתעסק המון בהפקות, גם לאומנים אחרים. אני כותב שירים, ווקליין למי שמבין פחות או יותר, וזה מה שאני עושה היום. ביוני שעבר קיבלתי הצעה מחברה בשם Cloud9 Publishing. הם חיפשו כותבים לאמריקן איידול, הולנד, ואמרו לי כך, בוא תכתוב שיר, בוא נראה אם יעבוד. כתבתי שיר שנקרא Lights Go Out. הם ביקשו ממני לבחור את הפיינליסט שאני הכי מתחבר אליו. אז התחברתי הכי לנינת דן הרטוג, שהיא אחת הפיינליסטיות שם, ושלחתי להם. הם נורא אהבו, דבר הוביל לדבר, הוטסתי להולנד, הגעתי לשם באמת לגמר, ישבנו בתוכנית, והיא זכתה. ברמת העיקרון, הדבר שהכי הביא אותי ל-BPM זה תודה. הבנתי שחסרים לי כלים בשביל להגיע לאן שאני רוצה, הבנתי שחסר לי הרבה ידע, כי זה לא רק כישרון, זה הבנה של הכל. חיפשתי ככה באינטרנט, רשמתי הפקה, אז בזמנו זה מה שאני זוכר. BPM היו הראשונים שקפצו לי. הגעתי פה לשיחת ייעוץ, בדקנו הכל, ראינו שהכיוון הכי מתאים זה היה BSP, ובאמת המסלול הזה ענה לי על כל מה שהייתי צריך מבחינת כלים, ידע, הבנה, טכניות, רגש. הוא הוביל אותי בעצם למקום שהייתי צריך להוביל את עצמי כבר, אבל זה היה ממש משם. אני הגעתי למסלול ואני הבנתי הרבה דברים על עצמי, הבנתי בדיוק מה אני אוהב פתאום, הבנתי, אוקיי, שלשם אני פחות שייך, לשם אני הכי שייך, זה מה שאני רוצה לעשות. אז כאילו זה היה כמו פאזל כזה שחיבר לי את כל החלקים ויצר את התמונה שהיא אני היום. אם אתם רוצים לשמוע עוד מוזיקה חדשה והכל, ואתם עוקבים, אתם מכירים כבר את המוזיקה ובא לכם עוד קצת, אז כאן זה הסאונדקלאוד שלי, כאן זה האינסטגרם, פייסבוק, מבטיח שיש דברים חדשים וטובים, תהיו שם.